ברון. אני בכור מבין 5 אחים ואחיות. נולדתי בקנדה, בטורונטו. להורים שלי היה ברור שהם רוצים לעלות לארץ עוד לפני שהם הכירו אחד את השני. זה איזשהו תנאי שבתוכו הם התחילו את המערכת יחסים שלהם. והם עלו לארץ כשהייתי בן חצי שנה, בטורונטו. ואז כשהייתי בן 6 עברנו לגינות שומרון. חזרתי בשאלה היציאה שלי מהארון, כביכול, הגיבוש של עצמי, עדיין בהתהוות, כאילו. תהליכים ארוכים. Shot someone once. You shot someone? I didn't kill him. Where'd you hit him? I think it was in his ass. Really? Huh? How'd you feel? Did what I had to do under the circumstances, you know? You may not. You didn't have a strong emotion? When I told my parents, I called them up, you know, all worked up, told them about this extreme event that was involved in. It was in Gaza, we were being shot at, we shot back. I hit something. And I told my mom, you know, I'm sharing with her this something that I went through. And she calls my dad, hey, I'll never believe he shot someone with a tush. They announced it in shul on Friday. You know, the mazel tov to this family for their engagement. The mincha's going to be at this hour. And congratulations to you, to Braun, who shot at a mechaber in the ass. In the ass. Yeah. So you know, man, I didn't dig that. It wasn't like, seriously. Hey, what you did to my fucking car? Keep going. יש לך תעודה? תגיד, דמטרי, לא עדכנו אותך? לא עדכנו. אז תתעדכן מול החמ"ל שלך, אני מציע, שתכיר מה קורה בגזרה שלך. לא, גנל, כי היו צריכים לעדכן אותי. אז הנה, תברר מול החמ"ל. יש לך תעודה? יש לי תעודה, והראיתי אותה למפקד שלך, והראיתי אותה למפקד שלו גם. תברר מול החמ"ל ותהיו בקשר אחד עם השני. למה אני לא יכול שאתם מעכבים אותנו במשימה שלנו, אתה מבין? תראה לי בבקשה תעודה. מה המשימה שלכם? תראה מה בטח. אדיר, בואו לא נחרוג מהסמכות שלנו. צריך לעצור עכשיו את כל צעיר שעצור אותך? 20 מהבד. אתה חוגר? תהיה מה מיוחדת עליי, אתה מזהה את השאלה לבנים האלה? אפילו לא עדכנו אתכם. הם אומרים משהו במתואם איתה, ידוע לך משהו? הנה, תתחיל. רגע, אנחנו עושים משהו לא בסדר? לא, זה בסדר. יאללה. פעם האחרונה שאתה מבזבז לי את הזמן, יא צעיר. צעיר. שבוע אחרי, מאז לתמיד.
שזורה בתודעה שלי ביותר מדי כיוונים, אני כבול בה. ככה באסוציאציות, כאילו, גם אם זה, לא יודע, מזמוזים עם בחורות, וגם אם זה נסעתי להתפלל שם, בתקופה שהתחזקתי כביכול. אם זה אירועים משפחתיים וסיפורים של ההורים שלי שהם עלו לארץ, אז הם הלכו לבדוק לגור שם, ויש להם חברים שגרים שם, והבן שלהם גר שם. הנה, יש לנו אקשן. תעלה, תעמוד לידם. סע! מה זה ססה? מה זה ססה? אני רוצה להבין מה זה ססה. 851 911 מה זה ססה? 8 מה נראה לך אתה מפחיד אותי עם הצבע הלבן שלך? יש לך מזל שאין לי. מה קרה? מה הבעיה? אתה לא מבין. מה קרה? אני לא מבין. מה הבעיה? את חבר שלך. מה הבעיה איתה? לא יודע מה הבעיה איתו. מה קרה? למה? מה הבעיה? מה אתה מצלם? מה אתה מצלם? אני מסתכל עליך. מה העניין? מה העניין? אנחנו פה בפטרול. מה זה? אנחנו בפטרול פה. איזה פטרול? הבטחה. מה זה הדבר? בגזרה. צעצעת המפתח? פניתי אליך? מה זה פניתי אליך? אל תפנה אליי. מה אתם עושים פה? מה, יש בעיה? מה הבעיה? אין בעיה. תגיד לי אתה, מה הבעיה? אתם עומדים לי פה, מפריעים לי בעבודה, ליד בידוקים, ליד העמדה, אני רוצה לדעת מה זה הדבר. אנחנו לא מתערבים לך בבידוק. אתה רשאי להמשיך. אתם מצלמים לי את הבידוק, אתם מצלמים לי פה, עומדים לי ליד העמדה. אני מבין שזה לא נוח לך, אנחנו לא נפריע לך בעבודה שלך, אל תפריע לנו בעבודה שלנו. רק צריך לדעת מה זה הדבר הזה. אנחנו אמרתי לך, אני אגיד את זה שוב, אני אגיד את זה לאט כדי שתבין מהר. אנחנו פה בפטרול אבטחה של הגזרה. כן? איווה. תעלה מול הקודקוד שלך, תגיד לי מה הוא אומר. טוב, אתם יכולים להתקדם. תמשיך. למה אתה אומר בלגן? מתן. נו. תרקו מכאן. נו. Hey. Are you soldiers? مرحبا. أهلين. كيف حال؟ أنت من السلطان؟
לא, אתה חייל? אביעד. Huh? אביעד. You speak English? Yes. Are you soldier? Yes. We are You are soldiers. soldiers, sure? Or settlers? We are soldiers. Okay. But I'm not sure. I need a soldier to recognize you. You are not allowed to be here Why not? because it's not like you are soldiers. You are like actors. And it's a problem. It's not allowed in your language, in your rule to be here. So excuse me. The soldiers are allowed. The police are allowed. Yes. But other people don't visit us. They are not allowed. The Israelis, our friends, they are allowed. But we don't know you. So excuse What's me. your name, sir? What? What's your name? Murad. Hello, Murad. Ahlen. Now we know each other. No? I don't know you. You are not a settler? Not settled. Sure? We're from Jerusalem. You are from Jerusalem? Yes. We're not settlers. Okay, if you are not settler, okay. So what you want? What are you doing here? Like I said, we're here to secure the perimeter. Security with patrolling. this... We're on a 10-day mission. עזוב, מורד. Thank you. למה Thank you. אתה I קשה? have. Thank you. Give me one though. We're on a mission. We're visiting different And your locations. camera here, I know. עזוב אחי. And we're seeing, What are... we're on a quest. What is the quest? Quest, it's כמו אומרים בעברית. What is quest? מסע חיפוש. You are actor? We're in patrol, sir. Patrol? To protect me as a Palestinian? Absolutely. Okay, how? This is my grandfather land and I don't like the settlers to be here. I want to tell you, we are suffering here in H2. We don't have any rights here. We don't have anything to do here. We are not allowed to do a lot of things here. Despite of we are civilian as you see. אני כן נמנע מלתת הגדרה חד משמעית למסר של הפרויקט הזה, אבל הוא כן נאמר בנימה ביקורתית. הביקורת הזאת מופנית כלפי הרבה דברים במציאות פה, אבל באופן הכי ישיר נגד החיילים. לא החיילים ספציפית, כמו המציאות שמנכיחה את הקיום שלהם. מה שמעניין זה שהמקום שלך לאומנות הזאת, זה יוצא מכאפות שאכלת בצבא. לא רק. אבל הרבה. הרבה. אני לא אכלתי כאפות בצבא. אני ידעתי שאני נמצא במערכת מגוחכת, אני גיחכתי אליה כל הזמן. לא, אני הייתי בשליטה מלאה. אחי, זה דאונסייד מבחינתי. אני יודע, אני מבין את זה לגמרי. אני מבין, הבנתי את זה באמצע היום, ראיתי את זה בעיניים שלך, שאתה כאילו, אתה חזרת לשכם או משהו. ואני כאילו, השירות שלי היה חצי מהזמן בלי חולצה עם נהגים דרוזים מתחת למצבי חיזבאללה, כן? אני מצפה בקוצר רוח למסע הפסיכולוגי, שאני לפחות אעבור. אני מניח שאתה בשלב קצת אחר של המסע. מה זה מסע פסיכולוגי? מה אתה מצפה שיקרה? מה אני מצפה שיקרה? אני מצפה מה שיקרה זה שלכמה ימים, ליותר משבוע, או בערך השבוע נגיד נטו, רוב שעות היום אני אהיה דמות שאף פעם לא הייתי. כלומר, זה לא כמו משחק, אתה יודע, זה לא כמו איזה, אתה יודע, או שאתה יושב בבר ואתה משחק אותה מניה קצת. זה אקט טוטלי. אתה נכנס לגמרי לתוך דמות אחרת. היא מורכבת, היא רחבה והיא משפיעה עליך. אני מקווה שאני אוכל לברור מזה את הדברים שישפיעו עליי. אני יודע להגיד על עצמי שזה איזשהו כלי טיפולי, להתמודד עם השדים האלה שנובעים לך יש שדים מהעבר שלי. לי יש שדים אחי. יש שדים, הרבה מהעבודות שעוסקות במתח, דתי, פוליטי, אני ניזון מזה.
Reminds me of conflicts. Collective memory kind of thing. אדם משלים את שחסר לו, חסר לו להרגיש נפגע, משלים נפגדות, חסר לו להרגיש נרדף, משלים נרדפות, חסר לו להרגיש מושפע, משלים מושפלות, חסר לו להרגיש שכוח, משלים נשכחות. אדם משלים את שחסר לו, לא חסר לו, לא משלים בדמיון, לא חסר לו, לא טועה, לא טועה, לא חסר לו, לא טועה. אדם טועה את שחסר לו.